פעם אחר פעם אני לומד שמה שעובד בעסקים עובד בחיים, ומה שעובד בחיים עובד גם בעסקים. אני מארגן בכל חודש אירוע למען ילדים בפנימיה כזו או אחרת, ובעוד שבועיים אני בפנימיה בכפר סבא למען ילדים שפונו בצו בית משפט מבית הוריהם לצערי, ואני כל פעם מחדש צריך לארגן להם את כל הדברים, מתקליטן וצלם מגנטים ומי יעזור בהפקה ומי יביא אוכל או יתרים אוכל, וחסרים לי מלא מלא דברים. ככה זה כל פעם שאני מארגן אירוע כזה מההתחלה, פשוט חסר לי הכל. אז מה שעשיתי זה העליתי פוסט בפייסבוק וכתבתי, יאי, מה העניינים? חסר לי מפעיל וחסר לי צלם מגנטים וחסר לי תקליטן וחסר לי כיבוד וחסר לי שתייה וחסר לי וחסר לי וחסר לי. הכנתי רשימה ארוכה, אמרתי יקראו, כל אחד יגיד, אני לוקח את זה, אני לוקח את זה, אני אעשה את זה. אז האמת שזה לא משנה כמה אני פופולרי בפייסבוק, מסתבר שכשאתה מבקש הרבה דברים, אתם יודעים מה אתה מקבל? כלום, או כמעט כלום. כי מה שקיבלתי זה שני מתנדבים שמוכנים לבוא לעזור, מישהו שאמר שהוא יביא כדורי שוקולד, אבל מאז לא פנה אליי בחזרה. והאמת שנשארתי חסר כל, אני צריך לארגן את כל מה שחסר לנו באירוע. אז היום בבוקר עלה לי רעיון, אמרתי, אני אעלה פוסט רק על דבר אחד. היי חברים, אני מחפש תקליטן לראש של 80 ילדים שפונו בצו בית משפט. וואו. בתוך משהו כמו 20 שניות קיבלתי 5 או 6 תגובות, אנשים תיגו תקליטנים ומיד הפנו אותי אליהם, ועכשיו אני נמצא כבר בשלבים של סגירה, עוד לא נסגר אף אחד. אבל המסר כאן הוא מאוד מאוד פשוט. הרבה פעמים אנחנו רוצים להציע איזשהו שירות בעסק שלנו, נגיד שזה מכון קוסמטי. ואז אני אומרת, אני עושה גם פילינג וגם מזותרפיה וגם לייזר וגם שעבות וגם פדיקור וגם מניקור, ומה שאני מבין זה שהיא לא מקצועית בשום דבר. אם הייתה מפרסמת משהו אחד ואומרת בזה אני תותחית, או עכשיו על זה יש מבצע, אז הייתי פונה. אני יכול להגיד לכם שזה עובד אותו דבר במחירות. כשאתה מול בן אדם ואתה אומר לו, תקשיב, יש גם את הטוסטר הזה וגם את הטוסטר הזה וגם את הגרילר הזה וגם את הנינג'ה הזה, ובנינג'ה יש 4 דגמים, אני אומר וואו, תן לעשות סקר שוק, אני אחזור אליך. לעומת זאת, אם הוא היה שואל את כל השאלות ואומר מה שאתה צריך זה נינג'ה גריל, דגם אקסל, שהוא גם עושה את הסטייקים, יש לו גם את השיפוד, אז הייתי אומר, אתה יודע מה? אוקיי, תביא לי את זה. בסופו של דבר, זה עובד בדיוק אותו דבר בעסקים ובחיים, בשיווק ובמחירות. כל מה שאתם צריכים לעשות כשאתם מבקשים משהו או מציעים משהו, זה להציע משהו אחד. כי אם אתם מציפים את הבן אדם בהמון המון אפשרויות, ההחלטה שלו היא פשוט לא להחליט או לא לעשות שום דבר. אז בפעם הבאה שאתם הולכים לעשות שיווק או מחירות, תבחרו דבר אחד בלבד. ואם בא לכם לעשות משהו טוב, אז אתם מוזמנים להגיד לי מה בא לכם לעזור לילדם 80 ילדים. אתם יודעים מה? אני לא אעשה את אותה טעות, סליחה. בואו נעשה סדר, גם אני אשם את מה שלמדתי. אני אשם קישור לפייבוקס. מי שרוצה פשוט יכול לתרום, אני ארגן את הציוד, אני אתרים את האנשים, אני אקנה את הדברים. כל מה שאתם צריכים לעשות זה עם כל אחד מכם. רק יתרום קצת, נוכל לשמח הרבה מאוד ילדים. הכל הולך לקניות, לממתקים, לשתייה, לספקים שעשו להם צלמי מגנטים, שעשו להם מזכרת יפה. קישור לפייבוקס יהיה פה למטה. אם בא לכם, תתרמו. אם לא בא לכם, זה גם בסדר. כל אחד תורם בדרכו, וזה ממש בסדר. הנה, אתם רואים, כבר אני למדתי בעצמי משהו חדש מהשיעור של עצמי. אז אנחנו נתראה בשיעור של מחר, ושרק נהיה במקום הנותן תמיד, ונעשה כמה שיותר שמח לאחרים. ביי ביי.